Aleppo, will you listen to the Iraqi old weeper that lives in sodomy? Here at the gates of our European towns, there are thousands of your sons and daughters standing with lost home keys waiting to enter. אם אנחנו נמצאים כל הזמן בגן עדן ומקבלים מה שאנחנו רוצים ומסוחקים, אז למה שבכלל נלך לחפש משהו אחר? אנחנו צריכים איזשהו צורך כדי ליצור, ומתוך הצורך הזה בעצם עולה המשאלה. בשבת, איזה חופשי, וכי יום מנוחה. ועד היום חמש עשרה שנים מאז שהוא נכתב